ברוכים הבאים לעוד מפגש של הכל קורה עם בית המדרש שלנו. השבוע, קראנו את פרשת השבוע, ובפרשת השבוע איחדו שתי פרשיות, אחרי מות וקדושים, מה שבדרך כלל קורה אחרי יום העצמאות. אז אני רוצה להגיד משהו על פרשת קדושים. וככה היא נפתחת. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת אליהם, קדושים תהיו, כי קדוש אני אדוני אלוהיכם. הרבה פרשנות יש על מה זה קדושים תהיו, כי קדוש אני. ואני חושבת שקדוש ברוך הוא מספר לנו מה זה להיות קדוש. ואני תוהה אם להיות קדוש זה רק מה שאנחנו חושבים שזה. זאת אומרת, איזה יכולת להיות מאוד טהור ומאוד נקי, וברמת ההתנהגות אנחנו מושלמים שכאלה. אני מרגישה שהקדוש ברוך הוא אומר, יש בכם ניצוץ אלוקי, זה בא ישירות ממני. תעשו מאמץ לגלות אותו. תעשו מאמץ להביא אותו לידי גילוי, תעשו מאמץ להביא אותו, תחפשו אחריו ותביאו אותו, אבל תביאו אותו עם הצופן הפרטי שלכם. אל תביאו אותו כמו שהשכן הביא אותו, או כמו שהאיש שאת לומדת איתה מביאה אותו. תביא את הניצוץ האלוקי שלך, שהוא בעצם הסיפור של הייחודי שבנו. וחשבתי לעצמי, איך אני יכולה להיות קדושה? מלבד מה שאני כן מאמינה בו, איך אני אהיה ברמת המידות שלי וברמת ההתייחסות שלי לבני אדם ובאהבת לרעך כמוך שלי ובהתייחסות שלי לכל מה שנקרא חיים ומציאות. איך אני יכולה להיות יותר טובה ויותר עם משמעות ויותר נכונה ויותר מדויקת. אבל יש עוד משהו מבחינתי לתהיו קדושים, ואז אני הולכת אחורה לפרשת אחרי מות, לסיומה. וכתוב, ושמרתם את משמרתי לבלתי עשות מחוקות התועבות אשר נעשו לפניכם, ולא תטמאו בהם, אני אדוני אלוהיכם. ואני רוצה להגיד שאני חושבת שרגעי הטומאה הם לא רק הרגעים המובחנים האלה שאומרים בואו נהיה טהורים במשמעות הדתית הלכתית, אלא גם בואו נהיה עם איזה יכולת לגעת באיזה אמת שהיא לא תמיד נוחה, והיא לא תמיד מעוררת חיבור וחיבה. וחשבתי שהמקום הזה שבו אדם מעז להביא איזושהי אמת שלו, שלא תמיד פוגשת את המציאות במובן הנחמד של המילה. זאת אומרת, הוא מביא איזה אמת שלו, היא לא נשמעת טוב, היא אפילו לא נראית אסתטית, היא לא מתקבלת כל כך יפה, היא לא מייצרת איזה הרמוניה, אבל היא סוג של אמת שצריכה להיאמר, ובראש ובראשונה אני חושבת, האדם צריך לומר אותה לעצמו. הרמב"ם מדבר על תהליך של תשובה, והדבר הראשון שאדם עושה בתהליך של תשובה זה וידוי. אם האדם עושה תהליך של תשובה והולך ישר למקום של קיום מצוות והלכות וכולי, והוא דילג על המקום של הוידוי, אני חושבת שהוא עשה באופן חלקי את החוויה הזאת שנקראת תשובה, שזה להיות משהו אחר, להיות עוד אופציה של עצמי, לחיות עוד אפשרות של עצמי מלבד מה שאני חיה עד כה. נקרא לזה כך. ואתם יודעים, אנחנו כל הזמן מדברים על יחסים. היחסים שלי עם עצמי, היחסים שלי עם האחר, והיחסים שלי עם הקדוש ברוך הוא. אז בעניין הזה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, חזור ובקש, בבקשה מכם, אל תעשו מה שעושים אחרים. אל תלכו לפי החוקים של האחרים רק, תצמדו קצת לחוקים שאני מבקש. ואני מרגישה שמה שהוא מבקש ברמה של תורה, זה להגיד לעצמנו איזושהי אמת, אפילו אם היא לא נוחה. ובחסידות, אותה חסידות שמחוברת לפסיכולוגיה יהודית, אותה למדתי אצל פרופסור רוטנברג, מורי הנפלא, יש ביטוי שהוא מסביר אותו, ואני מאוד אוהבת אותו, שנקרא חוצפה דשמיא מהניא. לאדם, שזה ביטוי יהודי חסידי, אני חושבת גם תלמודי, אני מקווה שאני לא טועה, לאדם צריך שתהיה העזה ברמה של חוצפה, ממש חוצפה. אבל היא חוצפה משמיים, זאת אומרת, יש הבדל בינה ובין איזה גסות רוח, בין המקום שבו האדם
גס, גס בנפשו שלו, וגס באחר שנמצא מולו, והוא רק משפריץ עליו את האמת שלו והולך. אז אני לא מדברת על זה, אני מדברת על חוצפה דשמיא, שזה איזושהי יכולת לגעת באיזה נקודת אמת, אתה מפחד להביא אותה, אתה לא יודע איך יגיבו אליך, אבל היא חשובה, והיא חשובה להיאמר. והיא חשובה לא רק לאדם עצמו האומר, כי אז הוא קרוב אל עצמו ואל האלוהים מבחינתי, אלא היא חשובה גם לאחר. היא מנקה את היחסים, היא מאפשרת איזו התחלה חדשה, היא מאפשרת איזה סוג של התקרבות שהוא ממקום לא רק מנומס. אז יש לי איזה חוצפה דשמיא משלי, כי אני מרגישה שהקדוש ברוך הוא רוצה איזה אמת גם ביחסים שלי איתו. אני רוצה היום לשחק לכם פואמה שכתבתי, שנקראת רומן עם אלוהים בשלוש קולות. קול א', קול ב' וקול ג'. וזה דיבור ישיר עם הקדוש ברוך הוא, שיש בו גם מימד חם ועדין, ואני קוראת לזה נשי מפתה פטלטל, חיובי, וגם קול בוטה וקצת פרובוקטיבי, וגם הקול שמנסה לאזן בין הקולות, שזה מי שאני. וזה גם מה שאני מאמינה בו, בתהליך שהם תהליכים, שהוא נקרא תהליך טיפולי או תהליך פסיכודרמטי. אנחנו בנויים מכמה קולות ומכמה חלקים, וחשוב שנכיר את הקולות שבתוכנו, אחרת הם יפעלו עלינו פעולה חבלנית, הם יעשו כל מיני דברים בלי שאנחנו נרגיש. אז כדאי שנכיר את החלקים האלה, נבוא איתם לידי שיח וננחיח אותם. אז אני רוצה לעשות כזאת היכרות עם דיבור שיש לי עם הקדוש ברוך הוא, ונתחיל? אז נתחיל. נתחיל בקול א'. קול א' יושב על הכיסא הזה. אדון האדונים, מלך מלכי המלכים, אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, אלוה היום ונשגב שכמוך, זאת אני, הנודניקית. שפחתך החרופה, נטולת האיפור, חוץ מאודם, נקייה מתלונות, ביקורת ושאר בלבולי מוח, מאירה אותך באישון לילה. אותך הרחום והמרחם, המרתק והמפתיע. תודה שפקחת עין קטנה בשבילי, בינינו אלוהים צ'יקתה, ישן חזק בזמן האחרון. עשיתי כבר כמה פרובוקציות, דרמות וסתם תנועות של מתעלפת עד ששמת לב. זאת אני פה למטה בחושך, עם החלון חצי פתוח. מזמינה אותך לקפה והוגיה, שנטבול ביחד, בברכת מודה אני. אני עם כל הבגד המפויס, ספוג בריח של טיטולים ואיש אוהב. אני פוחדת לקלקל, אז תעשה שזה יימשך. זאת אני, מתחנפת אליך, בלי בושה. קצת, בכל זאת. מצטמצמת לכדי נקודה קטנה, כמו שאומרים החבר'ה מהפסיכולוגיה היהודית והקבלה, כדי לעשות לך מקום. לא, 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 בכל הרצינות, שמתי בצד. את מה? את האינפנטיליות הגרנדיוזית שלי להידמות לך, לרצות להיות כמוך, להרגיש כוח של מלאכים ביד. אני כאן כמו שאתה אוהב. נכנעת, כנועה, מקופלת, קצת מחוקה, כמו פסיכולוגים בתחילת דרכם, כמו פקירית הודית, נטולת אגו בנוכחות מינורית ועניינית, מולך הגדול, הרם והניסה. בכל זאת, והסלח לי על עזות המצח והפנים ובלי עונשים, בבקשה. על העבודה הזרה הזאת, לדבר אליך ככה, ישיר, בלי כל גדולי התורה בינינו. במיוחד השתקתי את לייבוביץ' ורחמנה ליצלן את הגויים, סרטר וניטשה, בשביל כמה מילים איתך. הם ברקע מטרטרים לי בשכל שאתה מת, שאין לך עניין בדברי חנופה, ובכלל אתה לא פנוי לדיבור אינטימי, חושף, צפוף ופסיכולוגי. עשית את שלך, עכשיו תורנו. הם אומרים, ואתה נח, כאילו שמת שלט, אסור להפריע. והכי חשוב, הבחירה בידינו, החופש לצידנו, אז יאללה. איזה יאללה, אלוהים. אני לא זזה בלעדיך. אתה לא סיימת את העבודה שלך איתי ועם חיי. אתה שכל בוקר מחזיר נשימה לאפי. גם ברגעים שבהם אתה מסתתר, נעלם, עצבני, מצחקק שם למעלה, אני אצבע אותך בוורוד. בתוך הקפה את בולדים אותי, ולא אתלונן מילה אחת של כפירה לא תשמע ממני.
וזה בסדר, אלוהים מותק, אתה יכול להמשיך לנסות אותי ולמשוך בחוטים. בכל מקרה, אם תכעס, אני אגיד שמגיע לי. אם תעשה איזה אי צדק, למשל אם אתאמץ, כמו שכתבת, ויגעת, ויבוא איזה חוק מרפי שיהפוך את הקערה על פיה, ומישהו אחר יזכה בשמחה, באהבה, בהכרה, ולא אני. אני רק אצייץ בטוויטר הקדוש שבינינו, ואבכה ואשאל בשקט, למה? ומיד אומר שהרע הוא כיסא לטוב, ובאמת אתה רק טוב והכל לטובה. אני אגיד גם שזה הסגנון שלך עד הגאולה, ואנחנו פשוט לא מבינים. אני כאן חמוד, כל הזמן, לא זזה מפה. אוהבת, מודה. מרכינה ראש, ובמיוחד מתפעלת. איך זה מצליח לך עם נשים כמוני? כל בית. בשביל כל בית, אנחנו נשב במקום אחר, כמו בפסיכודרמה, כיסא אחר. כי זה כל אחר. אלוהים, אל דומי לך ואל תחרש ואל תשקוט אל. ובשפה שלי אלוהים אייקה. שום פניות, שום דברי כיבושין, כבודה של בת מלך החוצה. די, זהו, נגמר המשחק, תסתכל עלינו. ימושך בחוטים, תראה איך אנחנו נראים, עלובים או מנוכרים, מנותקים משהו, ועסוקים בכאילו. צא החוצה עכשיו, לפני שיהיה מאוחר, ורק חנפנים שערו להגיד אחריך אמן. מה קרה לך? השתגעת? לשחק עכשיו מחבואים עם בני אדם תמימים שכמוני ועוד כאלה שתמימים יותר ממני ועוד לתת לי לחכות? אני שונאת לחכות. לא מחכה יותר. רועד וקר לי עכשיו. והנה אתה תכף תעשה פה אולי חושך כולל תפאורת קולות וברקים ורעמים ובטח גם קולך יהיה קול בס בטון מאושן יבקע מן השמיים. אני לא פוחדת. זהו. מקסימום עמות על דיבור השם. אני מורידה מסכה. נראה גם אותך. שונא מסכות יחיה. אלוהים, אלוהים, צא החוצה. אמא ואבא, יקנו לך עוגה. אלוהים, אלוהים, צא החוצה. אמא ואבא, יקנו לך עוגה. קדימה, גדול ונורא. מה קרה? אני לא מתבחינת, אז אתה לא מתרקח? אני לא מסכימה עם הכל לטובה, זה כי רע. יש רגעים שרע. וכשזה רע זה כואב, ואי אפשר לראות כלום מעבר כמו שאתה מבקש. אז אתה לא קורא לי יותר? הגיע הזמן, הבנת. זמן, נכון. זה מצרך שאף פעם לא ייגמר לך, אבל לי הוא ייגמר. ורגע לפני אני רוצה לראות אותך מתגבר על רגשות האשמה, כמו גדול, ומגיח מבטן היקום וטבורו. מפסיק להתחבק כמו ילד שפוחד להינזף. אתה הרי לא נעלב בקלות. ואם כן, דבר על זה. פוחד מקרבה אלוהים. זה מי שאתה. חזק על חלשים, נמוכים, מאוחים, מחוקים. נראה אותך מתקרב לטובים, לעומדים, לזקופים, לכל מי שיש לו קול. קח סיכון. רגע לפני שמשתלטים עליך, משתלטים לך על כל התארים, כל הגדולים וחכמים ובעלי הנדלן למיניהם, ומנכסים אותך כאילו אין לך ריבוי פנים. כאילו אתה קטן, קוסם, מחשף, קטנוני, עצוב ומריר. ואתה לא. אז נראה אותך מסכים שעכשיו, עכשיו, עכשיו אתה עושה. שהטוב יהיה נגלה וינצח. אני לא קונה את זה, אתה מבין? אתה מבקש ממני לפתוח את הפה, סימן שאתה רוצה קול חדש. ואולי אפילו אתה מסכים לחוצפה הזו. אולי מישהו יקרא לה חוצפה דשמיה. אז זה החוזה החדש בינינו. אני מביאה את החברים שלי, בובר ורוטנברג ולייבוביץ' ואבא שלי, ואתה מגיע לבד, בשמחה בלבד. אני דורשת, צועקת, פותחת הפה, ואתה מקשיב ונענה. אני בולעת את הקול הצורם הזה שלי, ואתה אוכל איתי ארוחת בוקר, ובלי שיחות יחסינו לאן. לא אנצל אותך. לא אדבר בשמך. אני אמשיך לקיים מצוות, וגם נמשיך להתפלל. לא רק אני אליך, גם אתה אליי. נסה אותי. אתה לא מאמיס עליי קשיים והשפלות, ומכריח אותי לקרוא לזה ניסיונות שבדרך. די, אני לא מאמינה לי יותר.
תנסה אותי במתיקות, זה קשה, נכון, אבל תנסה. יש לי תנאים לביחד שלנו אלוהים, גם לך אני יודעת. תתגמש, תתנחם, תחייך. אחרת, וזה לא ממש איום, אולי קצת. אני יוצאת מהסיפור והפסדת אותי בגדול, אני אשתוק לך ככה שלא תבין מאיפה זה בא. אסגור לך את שערי הלב האמיץ שלי, ונראה אותך דופק על הדלת, עד שאפתח, אם אפתח. תתאמץ להגיע, אל תתייאש. פתחי לי, יונתי, תמתי, רעייתי, חמדתי. כן, ככה, בטון הזה. אתה קורא לי, אני נענית. חילוף תפקידים. שים בצד את האגו האלוהי. תקום, תרחם ציון, כי עת לך ננה, כי בא מועד. כל גימל. זה הכיסא של כל גימל. אני מרגישה שהקול הזה, או הכיסא הזה, או המקום שלי על הכיסא הזה, התגבש בשנים האחרונות. את שני הקולות האחרים כתבתי לפני כמה שנים. יש לו חשיבות מאוד מאוד גדולה בעיניי, כי הוא איזשהו קול של אמצע. בין הקול של הנכנעת והנזקקת והאוהבת אלוהים בכל מצב ובכל מחיר, ובין הקול של זאת שמדברת בבוטות, בישירות, אפילו בנימה מאוד תובענית ודורשת. אני מרגישה שדווקא המקום שלי כאדם שפוגש הרבה אנשים מחייב איזושהי יכולת לייצר קול חדש, שהוא קול ביניים, אבל הוא לא קול מתפשר. הוא קול שמנסה לאחד בין כל הקולות. והוא נשמע ככה. בזכות האהבה שלי אליך, אלוהים, בזכות כל זה, אני מבקשת שתראה, שתהיה, שתימצא, כמו שבני אדם מבקשים, באופן שרואים ומרגישים. בזכות כל הפעמים שאמרנו תודה, בזכות האנשים שכמעט הפכו שקופים וראיתי אותם, בזכות כל הורדת המבט בבושה, בזכות כל הפעמים שתיקנתי מה ששיחטתי, בזכות כל הרגעים שהפכתי כעס לקרבה, בזכות החירות לעצור ולעשות ונהפוכו, בזכות פעימות הלב שדרשו עכשיו והתמתנו לנחכה לו שיבוא, בזכות הושטת היד לעבר ידך בזמן, בזכות שקראת אייקה וכבר הייתי הנני, בזכות שזכרת לי תפילה עבודה ומילים קשות, בזכות שנתת לי רשות, כי אתה אוהב שעונים לך ומדברים אמת איתך, גם אם זאת אמת אנושית קטנונית וקשה, ובאמת זאת אמת מהזווית שלי. אז בזכות כל הפעמים שהערת אותי בלילה וביקשת, דברי, דברי, מתוך ההפכה והבלבול והאין והכאב, דברי. גם מתוך היש, דברי. אז זכור לי חסד ימים ולילות, ואמתק חסרונותיי, והנחם, ודון אותי ואותנו לכף זכות. ונמשיך ביחד. אתה הבורא, ואני עמתך. בהכנעה זקופה, קוראת בקול. זכור שבני מלך אנחנו. זכור גם כי זכרתי ושכחתי, והתחלתי מחדש, והרשית לי, וסלחתי וסלחת. עד כאן המפגש שלנו בהכל קורה.